אז אני רק מתחיל לגלגל, הופה, אם יש קלאץ, אז או שזה שניים, או אחד ענקי. פתחתי קצת קלאץ כדי להתחיל להבדיל. וואי, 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 ממש קשה לי, מה זה? וואי, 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 שלושה ענקיים. או ארבעה, אני לא יודע, ארבעה מפלצות, חברים. הופה, לא, וואי, זה מטורף. איזה כיף. וואי, וואי, חשבתי כבר די גדול. איזה חתיכות של טלוויזיות, בחיים לא ראיתי דברים כאלה. וואו, איזה ג'מבוים, וואו. תגידו לי, אתם ראיתם ג'מבוים כאלה? הנה, איזה פייט, איזה תענוג. איזה כיף של דבר. בואי, בואי, וואי, שניים ענקים עוד פעם. שתיים, שתיים, באו לטבע. תגידו לי, ראיתם דברים כאלה, חברים? ראיתם גדלים כאלה בחיים שלכם? מה זה הטלוויזיות הענקיות האלה? אי מלא, תראו איזה גודל. קדימה, אופלה, יפה. יפה, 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 יפה. אם יש קלאץ', יש כבר יותר מאחד. יש יותר מאחד. שלוש. שלושה דגים הלכו לטייל. וחגיגות. חגיגות המילניום. מה? מה זה? מה זה? שניים ענקיות. שניים ענקיים. איזה פייט אתם נותנות, מה זה? אני כבר חושב דג אחר, אני לא חושב חזקות. טוב, חברים, זה לא טלוויזיות רגילות. זה כל טלוויזיה בצבע מה שנקרא. לא, זה חתיכות. בוקר טוב, חברים יקרים. אז אני אומר בוקר טוב כי יחסית מוקדם, 6:30, 6:45. את האור ראשון כבר פספסתי, אבל באתי לדייק טלוויזיות, אז זה פחות מעניין אותי האור ראשון. שוב, בים התיכון, חברים. אז ברוכים הבאים, ברוכים השבים לכל אוהבי ומנויי הערוץ. אנחנו היום בים, המטרה היא טלוויזיות כמובן, דג אהוב עליי במיוחד. קודם כל כי הוא נמצא ברוב החופים וקל לתפוס אותו יחסית לשאר הדגים. הוא נמצא יותר בשעות היום, יותר גמיש, יותר מתחשב בדייגים. והוא גם דג טעים למאכל ברמה מאוד גבוהה, ויש אותו בכמויות, אז באנו ליהנות קצת. מקווה שיהיה כיף. היום הפיתיון גם כן חזה עוף חתוך לקטנות, המלכתי אותו כל הלילה שיהיה קצת קשה. הריג עם חמישה קרסים, כמו שאני אוהב לעבוד, קטנות, מידה 12, על האולטרלייט, נקווה שיהיה מעניין, אולי יהיה גם הפתעות, אולי יצא איזה סרגוס או איזה משהו פתאום, אפשר לדעת. אבל בכל מקרה המטרה היא טלוויזיות. אז יאללה, תירשמו כמנו, יתנו בלייק. מתיח, 10 שניות, מתחילים. בוא נראה מה הטלוויזיות כאן בכלל. משהו טוב, מה זה? אני לא יודע אפילו אם זה לא מרגיש לי טלוויזיה, זה מרגיש משהו יותר טוב מטלוויזיה. בוא נראה מה זה. זה טלוויזיה גדולה אני חושב. וואו, שניים ענקיות. אימא, איזה גודל. מפלצות, חברים. באמת הכי גדולות שראיתי העונה. בוא נשים אותם כבר ישר בצדנית, או שנשים אותם בשקית. איזה יופי לראות שזה עובד ככה לבוקר. איזה גדלים. וואו, איזה גדלים. וואו, איזה גדלים יפים. ממש חתיכות כבר. בגלל שזה היה שניים גדולים, כבר לא הייתי בטוח שאני מרגיש טלוויזיה. אמרתי אולי זה דג אחר. יאללה, בוא נזרוק. הם דווקא באו מהאזור העמוק יחסי. כמובן יחסית לטלוויזיה, כן? הופה.
כן, הם אוכלים בעומק, איזה קטע. הנה, עוד פעם יש. ולפי ההתנגדות אני מרגיש משקל טוב. וחתיכות יפות, חברים. איזה חתיכות של טלוויזיות, בחיים לא ראיתי דברים כאלה. וואו, איזה ג'מבוים, וואו. תגידו לי, אתם ראיתם ג'מבוים כאלה? בוא נע, מה זה הג'מבוים האלה? לא יאומן, פשוט לא יאומן כי סופר. בסדר, אני אראה לכם את השלל, אתם תבינו על איזה גדלים אני מדבר. שלושה ענקיים כבר. באמת ענקיים. כאילו מרגישים אותם על החכה משהו מטורף. אני חושב כל רגע אולי הגיע דג אחר. אני לא סגור על זה שזה טלוויזיות, אני פשוט לא מאמין שטלוויזיות מגיעים לגדלים האלה בכלל. ועוד נותנות כאלה פייק. יאללה, בוא נמשיך. מה זה? לא יודע, משהו מאוד כבד. נראה לי נתפסתי בשקית גם, איזה בסה. היה לי אכילה ואז נתפסתי בשקית, אתם מבינים מה קרה? איזה מעצבן זה. ניחוד, כשאנשים זורקים לים, עושה צרות. אופה, יש גם טלוויזיה, אופה, ענקית. הרגשתי גם את הפייט, אמרתי לכם. ועוד ג'מבוית הגיע, לבקר. יאללה, ממשיכים. אופה, אופה, אוה, אוה. אני מרגיש את הטלוויזיה. יש לי דג, יש לי. דג מכובד, אוה. עצבני ביותר. עוד אחד, בצבע. נגדתי ללהקה. יותר שמאלה, נזוז אותם קצת. הופה, הופה, יש פאי, יא חביבי, יש פאי, יש פה מישהו עצבני. וואי וואי, מה זה? איזה גודל. תגידו לי, ראיתם דברים כאלה חברים? ראיתם גדלים כאלה בחיים שלכם? מה זה הטלוויזיות הענקיות האלה? אימאלה, תראו איזה גודל. מפלצות של טלוויזיות פשוט. מי אמר שאין דגים בים? איזה כיף. יאללה, עוד אחד מגיע.
עוד אחד מגיע. עוד כל אחד בצבע, מה שנקרא. כל אחד בצבע, לא קטנות, אין קטנות היום. כל הזמן לזוז עם הלהקה, אחרת הם לא נוגעים, תראו, כל האוכל חזק. זאת אומרת, אם אני לא על הנקודה שלהם, אני יכול לחלום שהם יבואו. זזתי קצת שמאלה, אני כבר מרגיש אכילות, אתם רואים? אופה, הנה. איזה פייט! מה זה, הוא מושך אותי, הוא מושך קלאץ'. מה זה הדבר הזה? אני לא עם קלאץ' פתוח. מה זה? וואי, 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 איזה ג'מבו. שניים, שניים, בגלל שזה שניים ג'מבויים, זה כבר תופעה. קולטים את הג'מבויים? הנה, אחד ברח. כשיש לי שניים, אם לא מזדרזים, אז זה חלק בורחים. גם האור שלהם מאוד עדין, כמו שכבר הבנתם מהפעם הקודמת. וואו, השניים ג'מבויים, זה כבר פייט מטורף. יאללה, טלוויזיות, אני בא. איזה רחוק הם תוקפים, זה לא יאומן. הנה, אופה, אופה לה. יש פייט, יש פייט. איזה כיף. אין, זה הכי כיף לעבוד עם מקל רגיש יחסית וליהנות מהפייט. שניים, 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 שניים גדולים. אוה, אוה, התחתון עוד יותר גדול. בואו נראה אם הוא יישאר השני, מאוד קשה להשתלט על שתיים. בגדול, כשיש שתיים עדיף לצאת ישר לקו החוף, ואז אתם לא מפספסים את השני. הנה, במקרה הזה הצלחתי להוציא את שניהם. לא יאומן, אני פה אולי 20 דקות, רבע שעה, אני כבר עם איזה 10 טלוויזיות, אולי יותר ענקיות, פשוט ענקיות. השקית שלי פשוט מתחילה להיות כבדה. תקלו, אני סוחב עליי כזאת שקית, אתם רואים? תלויה עליי על החגורה. יש לי מקום להניח את החכה, ככה אני יכול לשים פיתיון. אני ממקסם את היכולת שלי כל הזמן, ואני לומד את השיטה הזאת עוד ועוד, של הטלוויזיות. ואפשר להגיד ששיפרתי גם את הדייג בהרבה ממה שהייתי פעם. וזה כיף גדול. אני לומד מהר, על זה נאמר. בסוף, מי שיש לו את הידע של הדייג, אז הוא ילמד מהר כל שיטה דייג. יצליח בה מהר מאוד, הוא יבין את הפואנטה, הוא יקלוט מה קורה עם הדג, מה הכי נוח לעבוד. בסוף נסכם לכם את הסשן, אני אתן לכם גם קצת הסברים וטיפים והמלצות לדייק טלוויזיות. לא שאני משתחצן להיות אלוף, אבל בכל זאת למדתי קצת טיפים ודברים שיכולים לעזור לכם. וזו המטרה שלי, להעביר את הידע כל הזמן לדור הבא. להעביר את הידע לדור הבא, זה מה שחשוב. יאללה, ממשיכים. אני ממש משתדל להגיע רחוק, כי אני ממש מרגיש שהתקיפות רחוקות היום. זה קטע. קטע מדהים. כן, כן, הם שם. הם שם, ועוד איך. הנה, אופה. איזה כיף. איזה כיף. הנה, איזה פייט, איזה תענוג, איזה כיף של דבר. בואי, בואי, וואי, שניים ענקים עוד פעם. שתיים, שתיים, באו לטבע. איזה כיף. לי, כשיש לי שתיים, אני תמיד תופס קודם כל את הג'מבו. למרות שהג'מבו הזה נראה לי תפוס טוב. וזה פחות טוב, אז את זה אני אשים בשקית. יפה. עכשיו נשחרר את זה. כל ג'מבו בצבע, הלחם נאמר, איזה ג'מבו הם. מפלצות. נהיה לי כבד בשקית, לא יאומן. פשוט לא יאומן, כי סופר מה שקורה פה היום. איזה חגיגה טלוויזיות, פשוט חגיגה, אני בהתרגשות.
אין כיף כזה כמו להגיע לדג מטרה ולהצליח בו כל כך על ההתחלה, זה פשוט כיף. לבוא ביום שהם פה, למרות שהם כל יום פה עכשיו בקיץ, כן? אני פתאום אוהב לבוא למשפחה באשדוד יותר מהרגיל. הם לא מבינים למה, הם בטח חושבים שאני מתגעגע אליהם וזה. הם לא יודעים שזה בגלל הים שקרוב אליהם. יאללה, נמשיך. אופלה. כן, כן, כן. איי, איי, איי. ננעלתי לשנייה. אופה, הנה. אופלה. הנה יש טלוויזיה ענקית. איזה גדלים יפים היום. בעיקר אני מתלהב היום מהגדלים. גדלים היום, אין קטנים. הקטנים של היום זה המפלצות של פעם שעברה ברעיון. תבינו את המפלצות, כן? אתן לכם טיפ שאני אוהב לעשות עם הטלוויזיות, זה כשאני שם את החזה עוף על הקרס, כמו שאתם יכולים לראות, אני דואג שהחזה עוף יהיה ממש למעלה וכל הקרס יהיה בחוץ, מגולה. ככה הטלוויזיות נתפסות יותר בקלות, והן לא אוכלות ובורחות. זה עוזר לנעילות בעצם, לנעילות בטוחות יותר. כאילו כדי להגיע לאוכל הם צריכים לבלוע את כל הקרס בעצם, אין להם ברירה. אני לא משאיר להם ברירה. יאללה, בואו ניתן בראש. אתם בלוויזיות. הופה, הופה, איזה אכילות יפות יש לכם. מה, כבר אכלתם את כל האוכל? לא הגיוני. לא הגיוני בעליל. לא יאכלו את כל האוכל, לא יאכלו. לא, פשוט איבדתי את הלהקה, הלהקה בעומק. צריך להישאר בעומק קצת, לא להגיע מהר לחוף, הנה. הם שם, איזה קטע. אכלו את כל האוכל? לא, הם ממש בעומק, אני צריך להיכנס נראה לי יותר. אופה. הופה לה, הנה עוד אחד. הגיע לבקר. אתה הגעת מפה, מהחוף? איך הגעת לפה כל החברים שלך בעומק? אתה מה, שוחה בבריכה של הילדים? כאילו, שאני אבין. או, מה עשית על הקרס שתהיה בריא? איתם, להיות איתם כל הזמן. אופה, מה זה? וואו, איי, ברח. איזה ג'מבו ברח לי. טוב, אני רוקן את השקית לצדנית ונמשיך. טוב, חברים, מעדכן אתכם, אני כחצי שעה כבר, שעה בערך. אולי אזור 40 דקות, אם נדייק. מיליתי שקית יפה של טלוויזיות, הרבה ברחו נפלו לי. הרבה פעמים, אבל עדיין יצא כמות מטורפת ונדירה, ובפרט בגדלים, לא יצאו קטנים כמעט. אני אראה לכם את השלל. מה שיצא עד עכשיו, אני אמשיך עוד מעט, כן? רק חייב להעביר את זה לצדנית כדי שלא יתקלקלו, למרות שעדיין בוקר אבל מתחיל להתחמם. בואו נראו, בואו תראו מה קורה כאן, מה קורה פה חברים. הנה כל הטלוויזיות פה בשקית. תראו, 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 תראו מה הולך פה. אי מלא ואבא למה זה הג'מבוים האלה. תראו איזה חתיכות, תראו, תראו איזה חתיכות. מפלצות, מפלצות של ג'מבוים. תראו מה זה, טרף. יאללה, שיהיו בצדנית בקירור ונמשיך אנחנו ליהנות בים. נמלא עוד שקיות. איזה תענוג. חגיגה. הופה. הופה, מה זה? הופה, משק קלאץ'. כנראה טלוויזיה גדולה. כן, מפלצת.
אתם יודעים על המפלצת? נראה לי הכי גדולה היום. הופה, הנה עוד טלוויזיה, הנה עוד טלוויזיה, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף זה, יאללה. שניים גדולות, הופה, אחד נפלה. תמיד שיש שתיים, אחד נופל. קשה מאוד להזדרז איתם, צריך להוציא אותם ישר מחוץ לחוץ. אין לי כוח לעשות את זה, אני אתחיל. כל זריקה בום, על זה נאמר. כל זריקה בום. וואו. איזה משיכות עצבניות. כיף של דגים, כיף של דייג, תענוג של סשן. וואלה, לא מתחרט לרגע שקמתי מוקדם. נראה לי בבוקר כל הדגים השמנים באים לאכול. מה זה, אני רק מתחיל לגלגל, הופה, אם יש קלאץ' אז או שזה שניים או אחד ענקי. פתחתי קצת קלאץ' כדי להתחיל להבדיל. חייתי, וואי וואי, ממש קשה לי, מה זה? וואי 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 וואי, שלושה ענקיים או ארבעה, אני לא יודע, ארבעה מפלצות, חברים. הופה, וואי, זה מטורף. איזה כיף. וואי וואי, חשבתי כבר דג גדול. אימא, לארבע מפלצות, אני בשוק. מה שהולך פה היום לא יאומן. יש פה איזה דייג מבוגר חמוד, מפרגן לי. אין על העם הדייגים בעולם. אשכרה. ראית? איזה ארבע. חשבתי דג גדול. כי ארבע ג'מבוים, אתה מבין? איזה יופי. איזה, משכו לי קלאץ', לא הבנתי מה זה. ככה, פעם ראשונה אני רואה... זה נוח לך? מה? עם הרצועה? עד אחי, תרד לנו, יש יותר נוח מזה? אני בתוך המים. תקיד פה לשים טלוויזיה. אני מייעל את עצמי כל הזמן, איך להגיע למקסימום. אתה דק פה הרבה? הייתי יוצא חוזר. אתה דק פה הרבה? לא, יש לי משפחה, אתה יודע איפה אני? גר בדבריה. אה, באמת? וואי, אז שאני פה באשדוד... יום שבת אני קם, הולך לדוג. נו. פחה קמתי, זריחה, רבע לשש כזה, אני שם בכנרת. איזה, תקשיב טוב, זה לנפש. אני יודע, אני שם חי שם, זה הבית השני שלי. איזה כיף לך, יום. זה הבית השני הופה, אוה, אוה, מה זה משיכת קלאץ' הזאת? וואי, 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 וואי. הנה עוד שניים. כן, ג'מבוים, אמרתי לך ג'מבוים. לא קטנים, לא טלוויזיות קטנות. אני יודע, כי לפעמים יוצאים לי הקטנות שהן רבע מאלה. אלה מושכים לי קלאץ', נותנים לי הנאה. בנוסף לגודל שלהם. עם החכה שלי אני יכול ככה לדוג? בטח, למה לא? נראה לי כזה דמקה. כן, יהיה לך קצת מעייף. מתיש, כאילו לזרוק, להחזיר, לזרוק, להחזיר. זה מקל שהוא מיועד לזה. זהו. אז זה מקל שהוא נקרא אולטרלייט, הוא בכלל לז'רז'ור. כמו שזה שמה. כן, כן. זאת אומרת, אני לא מסוגל, לא יודע, אף פעם לא עשיתי את הז'רז'ור. יאללה, מי אוכל? טלוויזיות, הופה, הנה הם אוכלים יפה. קדימה לאכול, קדימה. הופה, יפה.
יפה, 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 יפה. אם יש קלאץ', יש כבר יותר מאחד. יש יותר מאחד. שלוש. שלושה דגים הלכו לטייל. בחגיגות. חגיגות המילניום, אז זה נאמר. חגיגות, חגיגות. או. יואו, קראת לי את הקרס בפה של הטיפשונת. פשוט? טיפשונת. טוב, כשאני אנקה אותה, נוציא לה את הקרס. בינתיים, הפסדנו קרס אחת. אז ירד לנו הסיכוי קצת, אבל לא נורא. הנה יש, לא גדול, לא מרגיש גדול אפילו, כן? ולדעתי הוא גם לא קטן, וואה, לא קטן בכלל. כל טלוויזיה בגודל של בור. אוקיי חברים, אני אעשה לכם עדכון שני כבר. אתם לא מבינים מה שקורה פה היום, פשוט חגיגה. אני גם אתן לכם כמה טיפים היום, תסתכלו עליי איך אני עובד. יש עליי את החגורה עם המקל. כמו באולטרלייט, פשוט זה חוסך את כל הבלגן לשים פיתיון בתוך המים. כדי לא לצאת כל פעם, יעלנו את עצמנו ושמתי לי שקית, כולה כבר מלאה טלוויזיות בפעם השנייה, וחברים, כל טלוויזיה בצבע, אין קטנות, מטורף לגמרי. בואו תראו את השלל של הנגלה השנייה, אולי עוד חצי שעה עברה, בקושי. אוקיי, אז אני אראה לכם את השלל, כן, הפעם השנייה חברים, אוקיי, הוא פה בשקית ואנחנו עכשיו נשפוך אותו לצדנית בעצם. הנה הצדנית, כבר מלאה מהנגלה הקודמת. אוקיי? מקרחים, תראו כמה טלוויזיות אחרי מהפעם הקודמת, כן? עכשיו אנחנו שופכים עוד נגלה. תראו כמה. עוד יותר ממקודם. עוד יותר ממקודם. וואו, וואו, וואו. כל אחד, אימאלה, מה זה הגדלים האלה? אימאלה. ואבאלה, תראו מה זה. תראו מה זה גודל. מטורף. פשוט מטורף מה שקרה פה היום. איזה חגיגה. הנה הם אוכלים. הרבה מאוד הם אוכלים. הופה, הופה. איך הם מושכים יפה. הופה, אווה, אווה. איזה פייט. יש קלאץ', זה אומר שיש פה כמה של טלוויזיות ואנחנו נוציא אותם. שלושה. חברים, שלושה טלוויזיות ענקיות. החגיגה ממשיכה, לא עוצרת לרגע החגיגה. אופלה, אופלה, משכים יפה. זה מפוח אשמה. אווה, אווה, מה זה? איזה טלוויזיה עצבנית. לא יאומן. פשוט לא יאומן כסופר. מה זה? איזה לא טלוויזיה? עוד פעם שלוש, בגלל זה, ואני מרגיש משהו גדול. איזה כיף של דבר. אתם רואים למה עדיף בחוץ? ככה אלה שעומדים לברוח נפלים לחול ולא למים. אתה יכול להוציא אותם. לקחת אותם אליי. הופה.
איזה יופי. אם יש טלוויזיה. מה זה הכוח הזה? הופלה, מה זה? וואי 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 שלוש, שלוש גדולים. זה מה שנקרא למקסים בחוויה, חברים. יודעים מה זה למקסים בחוויה? זה מה שנקרא למקסים בחוויה. איזה חתיכות יפות. משהו עבר עבוד אמיתי. הם לא פה פתאום, איזה קטע. ניקח קצת שמאלה, תראו חברים, פתאום הלהקה לא בצד ימין. אני לוקח כמה צעדים שמאלה, איזה כמה מטרים, וזורק שוב. אני רוצה להגיע אל הנקודה איפה הלהקה נמצאת. כן, נראה לי שהרגשתי משהו. הנה, וואה, מכה אחת זה התחיל. להקה, זה עזה שמאלה. וואה, זה גודל, מה זה? שניים ענקים, אחד הלך. יש שתיים, אני תמיד מנסה להזדרז לצאת. הכי גדול ברח. איזה פאי, איזה מלחמה, אוה, מה זה? מה זה? שניים ענקיות, שניים ענקיים, איזה פייט אתם נותנות, מה זה? אני כבר חושב דג אחר, מרוב שאתם חזקות. טוב חברים, זה לא טלוויזיות רגילות, זה כל טלוויזיה בצבע מה שנקרא. איזה חתיכות. חייב לרוקן נגלה אחת. חייב לרוקן עוד נגלה חברים, נגלה שלישית כבר. פיצוץ, פיצוץ של טלוויזיות, כמויות. תראו, עוד הרימה ענקית. עכשיו נשים אותה איפה שכל החברים שלה. עדיין קר פה בסדר, אבל לא נצליח לקנות קרח נראה לי. יאללה, בואי. אתם הולכים לחברים שלכם לאכילה. מה שנקרא, יאללה. אני הלכתי לשם, והם לא שם בכלל.
איזה גודל, איזה ענקית, יאו, פלצות כאלה. היא קרה לי את הקרס, מרוב שהיא גדולה, פשוט קרה לי את הקרס מרוב שהיא גדולה, זה לא יאומן כסופה. בוא נראה במה מדובר, עוד שמנמנה הגיע לבקר, עוד שמנמנה. איזה חתיכות יפות! אם זה התחיל עם זוגות זוגות, זה הסתיים בשלשות רביעיות אפילו היה היום ועוד ענקיות. אהלן חברים יקרים, מה שלומכם? אז אנחנו הגענו לסיכומו של יום, המון המון לא צילמתי, זה פשוט היה חגיגה שלא נגמרה במשך כשעתיים וחצי בערך. תפסתי פה בכמות שיש פה לידי מעל 50, ספרתי עד 50 חתיכות והתייאשתי, וכל חתיכה זה לא גודל רגיל. אני אסביר לכם, טלוויזיות ענקיות תפסתי היום, פשוט בוקר של חגיגה. ואתם יודעים מה, יכלתי להמשיך עד הערב ולתפוס גם 300 דגים, אבל זה לא המטרה שלי. המטרה שלי זה לקחת לארוחה שני ארוחות, לחלק את זה לשבוע הקרוב ולחגוג על זה, לא יותר, וזה אפילו לחלק קצת למשפחה, לחברים, וזהו, לא להגזים בעצם, כי זה גם קשה מאוד לנקות אותם. אני הולך לנקות אותם פה בחוף, אני אראה לכם, זה הדגים חברים, תראו איזה גודל של טלוויזיה. אתם מכירים את זה של הקרח, של הצדניות, פשוט בגודל יותר גדול מזה. מטורף, אורך כ-25-30 סנטים כל דבר כזה. אתם יודעים מה? אני אראה לכם את הגודל הבינוני. הבינוני זה אלה. אלה הם נתפסים לי בדרך כלל בינוניים. תראו איזה הבדל בין החתיכות הגדולות, תראו איזה גודל, לבין הקטנות. מבינים מה אני מדבר איתכם? מפלצות. פשוט מפלצות של דגים. יש לי פה תועלר, אני נקה לי אותם פה על החוף, במקום לקחת את כל הבלגן הביתה. בכל זאת אני הייתי למשפחה, לא נעים ללחלף להם. אז אני נקה הכל, אכניס לצדנית, ואולי נעשה אחרי זה קצת ג'ירג'ו. אחלה של דבר, פשוט תענוג של חגיגה. מעל 50 חתיכות, חברים. קצת על הניקיון, חברים. אני מנקה פה על סלע קרוב למים יחסית. כל השאריות אני זורק לדגים, אז ככה שאנחנו גם ממחזרים לטבע. ובגלל שיש כמות גדולה, אני לא מתעסק עם הראש והזינים, אלא אני רק מוריד קסקסים, מקסקס בעצם. אוקיי? ככה בצורה כזאת, עד שמרגישים כפול או חלק, ואז אני מוריד את הראש, אתם רואים? אני מוריד את הראש בצורה כזאת, מהזינים והלחסון, כדי להפסיד כמה שפחות בשר ראש, וזורק את הראש לדגים שיוכלו, שם את זה בצד. בשלב השני, אחרי זה שאני כולם במצב כזה, אני פשוט עושה להם דבר כזה, פותח את הבטן קצת ומנקה את כל זה בים, לוקח את כולם לאזור של המים כאילו, ומנקה פשוט בתוך המים. תראו איזה יופי. הנה תראו איזה יופי חברים, זה דג נקי, אתם רואים? מוכן לטיגון כמו שאומרים. אז ככה אני מנקה את כולם, יש לי פה חצי שעה עבודה בשקט.
תענוג של דבר. בואו נראה לכם עוד קצת למי שלא הבין. אז אני לוקח את הדג, אוקיי, מקסקס. וחותך ראש באלכסון. בבקשה. נעבור אותו. בבקשה חברים, בערך כחצי שעה עבודה, אולי קצת פחות.